בואו נראה את תמונת היום שלנו. אם כן, אנחנו רואים את תמונת הנה עולה. מימין, האיש שמכונה פוטין, נשיא ברית המועצות, באמצע, חברו הטוב של אובמה, ככה אובמה הגדיר אותו פעם, טייפ ארדואן, והשלישי הוא הבחור הרוחני בסיפור. שני גשמים, אחד רוחני. ותשמע, האדונים הללו, יוצאת בשורה מהם, הם כואבים, נפעל למען שלום ויציבות באזור. כמי שעמד בראש תנועת שלום, אתה מאמין להם? תשמע, אני קצת סקפטי, אני חייב להודות, אמנם אני מגיע עם שלום עכשיו, אבל לא צריך להגזים. חסר לי פה מישהו בתמונה. מי זה? תגיד ביבי. לא, ביבי אני לא מצפה שהוא יעמוד שם, אבל הייתי שמח שארצות הברית תהיה נוכחת ולא נפקדת. וכמה אפשר להאשים את אובמה? טראמפ מושך את ידו מהאזור ומשאיר אותנו חשופים בצפון מול השלישייה הזאת. ועדיין צריך לזכור, עם פוטין וגם עם ממשל ארדואן יש לנו קשר. שווה לחשוב גם על האינטרס שלנו ולא רק על הרגשות שלנו, והם לא רגשות חיוביים, לא לפוטין, לא לארדואן ובטח לא לבחור השלישי. טוב, ענבל. אני גם חסר לי כאן מישהו, אבל לא טראמפ. מי שחסר לי כאן זה איזושהי דמות צורית. רימון רסס. גם. עכשיו, ציר הרשע הזה כלפי חוץ, אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים איך הוא באמצע לוקח את הידיים שלהם וזה, אבל הם כל אחד מהם, האינטרס שלו באזור הוא אחר, האינטרס שלו בסוריה הוא אחר. מי שמבחינתי לגמרי לא חסר כאן וגם יצא הכי הכי, זה טראמפ שאמר שהוא לא הולך לבזבז לא דם ולא כסף על סוריה, הוא משאיר את החיילים לעוד קצת זמן. בינתיים הוא משאיר את החיילים בסוריה, ויש בסך הכל 2,000 חיילים אמריקאים בסוריה, והם יישארו כנראה לשנה אולי יותר. כן, לא, בעיניי זו תמונה משעשעת, אתה יודע, הצאר, הסולטן ומהטמה גנדי שם עם הדבר הזה על הראש. רוח הקודש. אלה יביאו את השלום, הם מדברים על אלימות, הם מדברים על שלום, ויונים צחורות, בסדר. כל אחד מהם היה מוכן לחנוק את השני במו ידיו החשופות. קלמן, אתה כאמור, תסכם לנו את הדבר. לא, אמר יריב שיש לנו אינטרסים עם ארדואן ועם פוטין. לגבי ארדואן, לא יודע, עם פוטין, המשחק הזה צריך לשחק אותו, אין מה לעשות, שמצד אחד פגישות של נתניהו איתו, מצד שני שנתניהו צריך להיות בטלוויזיה אותו עם האיראנים והזה, אין מה לעשות. רק להגיד, מה משותף בין ישראל לטורקיה ורוסיה? טורקיה היא המדינה היחידה בנאטו, וישראל היא לא בנאטו. המדינות היחידות שלא סילקו את הקונסולים והשגרירים הרוסים עם דונותיהם. הנה, אתה רואה, יש עם מה להתחיל. יש עם מה, הנה, יש. לפעמים האינטרסים גוברים על הרגשות.